גורמים עלומי שם מתדריכים היום את הניו יורק טיימס. הם אומרים לו שישראל תהיה מוכנה לסיים את המלחמה לפני השגת כל מטרותיה. אני לא יודע מי הם אותם גורמים עלומי שם, אבל אני כאן כדי להעביר חד משמעית. זה לא יקרה. אנחנו נסיים את המלחמה רק לאחר שנשיג את כל מטרותיה, לרבות חיסול החמאס ושחרור כל חטופינו. הדרג המדיני הגדיר לצהל את המטרות הללו, ולצהל יש את כל האמצעים כדי להשיגם. אנחנו לא נכנעים לרוחות תבוסה, לא בניו יורק טיימס ולא בשום מקום אחר. אנחנו חדורים ברוח הניצחון.